טוב מאוד. אז יש גם בבית אחד. אה, קפצתם, קפצתם. תגידו שקפצתם. יופי, יופי, תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה אלחי, תודה רבה. תודה רבה אלחי, תסתכל בלייב תראה איפה אני. מה קרה? תודה רבה. איפה אתה? שמת אותי בעונש. איפה אתה בלייב? מרינה לך? לא הבנתי כלום. איפה אני? אתה רואה אותי? איפה אתה? איפה אני? אתה רואה אותי? שקט, שקט, תראו את מורכבים. אדם, אדם, הצילו. אפשר עזרה פה? אתה, איפה אתה? אתה מת? אני בתוך הלהודעות! איפה הוא? בתוך הלהודעות. מה זה החרא הזה, אחי? תציע אותי מפה. אחי, לא רואים אותו בכלל. הנה, לראות לך בלייב, לא רואים אותו בכלל.